שלום לכם. סרטון קצר המסביר כיצד להמיר מספר עשרוני למספר בינארי, מספר שמורכב מאפסים ומאחדים. הבה נתחיל. נניח שאנו רוצים להמיר את המספר 138. נבצע זאת כך. ראשית נרשום את הסרגל הבינארי. הסרגל הבינארי נראה כך. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. למעשה, אלה הם 8 החזקות הראשונות של המספר, 2, 2 חזקת 0 וחזקת 1, 2 חזקת 4, 2 חזקת 3 וכו'. עתה אנו נתחיל את ההמרה למספר בינארי משמאל לימין. ראשית נסתכל על המספר 128 בסרגל הבינארי ונשאל האם אפשר להכניס אותו לתוך 138. האם 138 יכול להכיל 128? והתשובה היא כמובן כן. ואם התשובה היא כן, אנו נרשום מתחת ל-128, 1. עתה נחסר מ-138 את 128, כיוון שכבר השתמשנו בו, והתוצאה שלנו היא 10. עתה נסתכל על המספר 64 בסרגל הבינארי, ונשאל האם אנחנו יכולים להכניס אותו לתוך 10. האם 64 נכנס ל-10? לא, לכן נרשום 0. נמשיך, האם 32 נכנס ב-10? האם 16 נכנס ב-10? לא. האם 8 נכנס ב-10? כן. 8 נכנס ב-10. לכן אנו נחסר 8 מ-10, ואת השארית נרשום 2 ונמשיך. האם 4 נכנס ב-2? התשובה היא לא. האם 2 נכנס ב-2? התשובה היא כן. נחסר 2 מה-2 שנשארו לנו, ונקבל את התשובה 0. כיוון שכך, נשאל האם 1 נכנס בתוך 0, והתשובה היא כמובן שלא. הרי סיימנו. המספר 138, שכתוב כאן בצורתו העשרונית, הומר לרצף הספרות 1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, בבינארי. ולכן אפשר לומר ש-1, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, שווה ל-138. ואם נסתכל על זה, זה פשוט לחבר. 128 ועוד 8 ועוד 2 זה 138. זה בדיוק מה שעשינו. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם. תודה ולהשתמע.